שלום לרואת חשבון חגית קודמן, סמנכ"לית ושותפה בחברת קובי אורון ניהול פרויקטים, ולדוקטור איתי מוקוטוב, מנכ"ל ומייסד קרדיט 360. חגית, בשנים האחרונות אנחנו רואים, אמנם עדיין בטפטופים, פרויקטים לפינוי-בינוי שמשלבים השכרה ארוכת טווח. ממה שאת מתרשמת, יש לשילוב הזה היתכנות כלכלית? המדיניות החדשה מוכרת לנו מפקחי הדיירים, ואנחנו מודעים גם לפרויקטים שנמצאים בתהליכי תכנון בשלבים מואצים, שאמורים לכלול גם פרויקטים, גם דירות להשכרה בפרויקטים של פינוי-בינוי. בעיניים שלנו כמפקחי דיירים, הדבר החשוב ביותר הוא קודם כל לוודא שאין פגיעה בתמורות של הדיירים בכתיבת המפרט הטכני שעליו אמון כאמור מפקח הדיירים, מכיוון שהמפרט הטכני הוא מסמך בטרמינולוגיה הנדסית, ולכן מבחינתנו ככל ואין פגיעה בתמורות הדיירים, אזכיר רגע בסוגריים, ההיתכנות והעידוד של הפרויקטים לבניית דירות להשכרה לטווח ארוך אמורה למעשה לייצר כדאיות כלכלית ליזמים, לא לפגוע להם ברווח היזמי מלכתחילה שאמור היה להיות בבסיס הפרויקט, ולכן ככל ולא תהיה פגיעה בתמורות הדיירים, כשאנחנו מדברים על הפרויקטים מהסוג הנ"ל, מבחינתנו לא אמורה להיות הפרעה ולא תהיה התנגדות לפרויקטים מהסוג הנ"ל. התחדשות עירונית היא תהליך מורכב, ולעיתים קרובות הדיירים מוצאים את עצמם מתמודדים עם שאלות הנדסיות וטכניות שאין להם את הכלים להבין. לכן חשוב לדבר על רשת הביטחון ההנדסית שיכולה לעזור לכל הצדדים בתהליך. אנחנו שמחים לארח את רואת חשבון חגית קודמן, סמנכ"ל ושותפה בחברת קובי אורון ניהול פרויקטים. שוב שלום חגית. שלום וברכה. אז חגית, למה כל כך חשוב מפקח בפרויקטים של פינוי-בינוי? אז באמת מפקח דיירים בפרויקטים של פינוי-בינוי התחדשות עירונית משמש כרשת ביטחון לכלל הנושאים וההיבטים ההנדסיים, שלדעתנו אולי הוא הנושא החשוב ביותר, גוף הנדסי מקצועי ששומר על הדיירים, ששומר על הזכויות, על התמורות שלהם, ועל כל ההיבטים שקשורים גם לבנייה, גם לתמורות בתוך הדירות, גם לשלבים המוקדמים של תהליך ההתקשרות מול היזם, ולכן הגוף ההנדסי הוא כל כך חשוב וקריטי בתפקיד של מפקח דיירים, מפקח בנייה הנדסי. אנחנו שעובדים הרבה מול גופים כמוכם באמת מכירים בחשיבות המאוד מאוד גדולה של המפקחים בפרויקט של התחדשות עירונית. איך אתם עושים את זה באמת? איך אתם שומרים על זכויות הדיירים? אז קודם כל, התהליך הנכון והמומלץ להתקשר איתנו בשלבים המאוד מוקדמים, בשלבים שעדיין לא בוצעה התקשרות עם היזם. בדרך כלל זה בא במקביל וביחד עם ההתקשרות עם עורך הדין בא כוח הדיירים, כאשר שני הגופים האלו יחדיו, עורך דין ומהנדס, יוצאים למכרז יזמי משותף. ושמאי. ושמאי. או שמאית. באתי שנייה רגע לומר. כן. זה בסדר. מצוין. בתהליך החשוב, אנחנו בעצם רוצים לכתוב לדיירים מפרט טכני עשיר, מותאם, ולמקסם את התמורות שלהם. וזאת האופציה הנכונה ביותר לצאת לדרך בתהליך של מכרז יזמים, כאשר הדיירים, חברי הנציגות בעצם צריך לדייק ולומר, עוטפים את עצמם ומתקשרים עם הגופים המקצועיים ועם הגופים שבהחלט יודעים להוביל אותם נכון אל התהליך. אז כמו שאמרנו, בשלב הראשון, לא חשוב מי ראשון, אבל בדרך כלל זה קורה במקביל, עורך דין בכוח דיירים, מפקח דיירים או מפקח דיירים ועורך דין, וכמובן ברגע שיש כבר את המפרט הטכני וקצת הבנה לקראת מה אנחנו הולכים, אז להכניס גם לתמונה, ובמיידי שמאי בא כוח דיירים כדי למקסם את הצד השמאי, את ההיתכנות הכלכלית ואת התמורות ברמת המטרים. אז אני אגיד שאנחנו יודעים שאתם מלווים מההתחלה, כל ההליכים עד שמקבלים את ההיתר. נכון. ואז אנחנו מגיעים לשלב של ההריסה. נכון. סוף סוף המבורך. נכון, בשעה טובה ומוצלחת. אז בשעה טובה ומוצלחת התקבל ההיתר בנייה. דקה נאמר קודם לכן שעד לשלב של ההיתר אנחנו עושים עוד כמה דברים חוץ מאשר כתיבת המפרט הטכני. אנחנו גם מאשרים את ההיתר, שהוא בהחלט שפה מקצועית למי שמכיר ויודע. שפה מקצועית, שפה אדריכלית, הכל כתיבה של תוכניות בנייה. אנחנו מאשרים את ההיתר ומוודאים הלכה למעשה שהוא תואם לתכנון, שהוא תואם להסכם, שהוא תואם למפרט הטכני, שהוא תואם להתחייבויות השמאיות, ואז בשעה טובה יוצאים לדרך
טרקטור ראשון נכנס לשטח, כשאנחנו מדברים על פרויקטים גדולים, נהרס המתחם הקודם, הבניין הקודם, המתחמי רכבת הקודמים, ואנחנו מתחילים לבצע את הפיקוח העליון באתר, החלק מה שנקרא עקף, אם תשאל את המפקחים ואת המהנדסים בחברה. אנחנו מלווים את הפרויקט מ-day one ועד לשלב של מסירת הדירות. חגית, שאלת השאלות, למה חשוב לשים לב כשבוחרים מפקח? אני חושבת שהשאלה הזאת רלוונטית לא רק למפקח, היא רלוונטית לכל היועצים המקצועיים שנציגות מתקשרת איתם בתהליך של פרויקטים של התחדשות עירונית, לוודא שמתקשרים עם חברות ועם גופים שיש להם ניסיון, שהם בעלי מוניטין רב, שיודעים ומכירים לנהל ולטפל בפרויקטים מורכבים מהסוג הנ"ל, שעשו וביצעו פרויקטים כאלו, שהביאו פרויקטים לקו הסיום. אני חושבת שזאת האמירה החשובה ביותר, להתקשר עם אנשי מקצוע. בהחלט. נראה לי שאנחנו מסכימים על זה. לגמרי. תודה רבה שבאת. תודה לכם. תודה חגית.